גשם גשם משמיים כל היום טיפות במים. יפה. ניקיטה בדרך לעבודה, אני בדרך לפגוש חברה, וזהו. זהו. כן. ביי, תודה שצפיתם. ביי, ניפגש בשמחות. אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, ושיהיה לכם יום נפלא. סתם. תאר לך הוולוגים היו ככה. חמש דקות? חמש שניות. וואי, בתקופה של יוטיוב של פעם, אז לא היה וולוגים, היה סרטונים, והם היו מה זה קצרים, כאילו אני זוכרת שהייתי עושה בזמנו, בערוץ הראשי שלי, סרטונים של איזה 2-3 דקות. זה לא היה פופולרי שנעשה דברים של 10 דקות. כשאנשים התחילו לעשות סרטונים ארוכים יותר, אני זוכרת שבהתחלה זה לא התקבל משהו, ועם הזמן זה ממש תפס, והיום כאילו, אם בן אדם מעלה סרטון קצר, אז זה פחות מתקבל, כאילו, אנשים אוהבים יותר תכנים ארוכים, וגם אני. זה למה הוולוג הזה הולך להיות ארוך, כי אני חופרת. הגעתי לגרנד קניון, אני לא יודעת להתמצות כאן, לא סתם קוראים לזה הקניון הגדול, זה כאילו באמת גדול. תראו מי זאת, מתנוס! מאחורי הקלעים של הסטורי של מתן, תראו איך היא מסדרת הכל יפה. תמיד זה מצחיק אותי לראות את איך אנשים עושים את זה, כי בסטורי זה נראה יפה, אבל במציאות זה נראה כזה מצחיק, נכון? כמה זמן לוקח לה? כן, אז מתן הוא שזמינה ארוחת בוקר, ואני הזמנתי קפה ומאפה, שוקולד. אז אני ומתנו שסיימנו את הפגישה שלנו, ועכשיו אני סתם מסתובבת בקניון. אני ממש אוהבת להסתובב לבד בקניון, ככה ברגוע שלי, בלי לחץ, מלא זמן שלא עשיתי את זה. לפני הקורונה הייתי הולכת מלא לקניונים, סתם להסתובב, למרות שאני לא כזה אוהבת לעשות שופינג, אני חייבת להגיד. אני יותר אוהבת לעשות שופינג בסופר. איזה שופינג אתם יותר אוהבים לעשות? בקניון או בסופר? אני כאילו יודעת שאני לא צריכה כלום, אני גם לא רוצה לקנות משהו, אני פשוט כזה אוהבת להסתכל. כן, למצוא השראה. אגב, זה הלוק שלי להיום. השעה עכשיו 12:42, ותמיד בשעות האלה, שזה כזה בוקר צהריים, אז בקושי יש אנשים בקניון. ממליצה לכם לבוא בשעות האלה אם אתם יכולים. אני גם אוהבת להסתובב עם חברות בקניון, אבל אני יותר אוהבת להסתובב לבד. כאילו אני אוהבת כזה לחשוב עם עצמי כל מיני מחשבות ולהיות בעולם שלי. כשאני רואה בן אדם מסתובב לבד, אז אני מבינה את זה. צריך לפעמים להקדיש לעצמנו זמן, כאילו, אתם יודעים, לעשות דייט עם עצמנו. האמת שאני באמת צריכה לקחת את עצמי מתישהו לאיזה מסעדה לבד. אני מאוד אוהבת את הלבד שלי לאחרונה. איך אני אוהבת לראות פרחים בקניון? זה עושה לי מצב רוח טוב כזה. אומייגאד, תראו את מי פגשתי. היי נועה קילה! תעני, למה את סתם מסתכלת עליי? וואי, למה היא לא עונה לי? נטע אלך מיסטר, מה את עושה כאן חיים שלי? גם היא לא עונה לי. אני מה זה סונת שלא עונים לי? וואו, כמה סלבס יש כאן, מה קורה ברפאלי? בדוק ששלומית מלכה תענה לי. היא פשוט בואה בי. טוב, אנשים מסתכלים עליי, בטח חושבים שאני התחרפנתי. טוב, בא לי ספר. ויצאתי עם שלל. טוב, חזרתי הביתה, ואתם לא מבינים? כשחיכיתי לאוטובוס, פגשתי צופה באמת מדהימה ברמות. היא ניגשה אליי וסיפרה לי שהיא צופה בוולוגים שלי, והיא בת 21, והיא אמרה לי שהיא צופה עוד מהחטיבה, שזה מטורף. אשכרה גדלתי איתה. היא פשוט אמרה לי מילים כל כך מחזקות. אני מקווה שהיא רואה את זה. אני מתארת לעצמי שהיא ראתה את הוולוג אני בדאון. אם לא ראיתם, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע. והיא פשוט אמרה דברים שבאמת ריגשו אותי. זה כל כך לא מובן מאליו. כל פעם כשאתם ניגשים אליי, גם אם זה לתמונה וגם אם זה לדבר, זה תמיד כיף לי. קיבלתי מכם מלא תגובות מרגשות על הוולוג הזה, וגם באינסטגרם שלי, וגם אני שמחה שזה עזר לכם, שהיו כאלה שהזדהו איתי והבינו שהם לא לבד. לקרוא את התגובות שלכם מאוד עזר לי, אבל כשבן אדם בא אליי ואומר לי את זה פנים מול פנים, זה מרגיש לי כאילו המילים קמות לתחייה. ואיזה כיף שהיא בחרה להגיד לי את זה, כי באמת שזה עשה לי את היום. ואתם יודעים מה? תעשו למישהו את היום. תגידו פיזית, זאת אומרת, לכו אל בן אדם ותגידו לו בוקר טוב, או איזה יפה החולצה שלך, החיוך שלך מהמם, או אל תדאג אני איתך, אל תתייחס למה שאנשים אומרים, כאילו לא יודעת, פשוט
אתם לא מבינים, או שאתם כן מבינים כמה שזה עוזר. אז שיעורי בית לכולם. תגידו למישהו משהו שהוא צריך לשמוע. ואני רוצה להגיד לך או לך, שאם קשה לכם ואתם לבד, אז יהיה בסדר. וואי, מה שעה? 3:21, ויש לי ב-4 את הקורס של יוטיוב שסיפרתי לכם עליו. אני חייבת להודות שאני מה זה מתרגשת. יור, חיכיתי לקורס הזה מלא זמן. אני רוצה לרשום את הדברים שיגידו. אני מצוידת עם הדברים שהם הביאו. מחברת, עט, אני אמלא עוד מים. תשתו מים, זה חשוב. מזכיר לי את התקופה של האוניברסיטה. רק שאת התואר באוניברסיטה עשיתי פיזית בתוך האוניברסיטה. לא היה לי תואר בזום. וואי, האמת שבחיים לא עשיתי קורס בזום. זאת תהיה הפעם הראשונה שלי, וואו. מעניין איך זה ללמוד בזום. וואי, תגידו לי אם יצא לכם ללמוד בזום, באוניברסיטה או בבית ספר. אני רוצה יותר להכיר אתכם. אני גם מקבלת הודעות בפרטי של כל מיני בנות שרושמות לי. אני לא מגיבה על הוולוגים שלך, אבל אני רושמת לך כאן בפרטי, כאילו באינסטגרם. אני בת 29, אני בת 25, אני בת 22. מלא גילאים, כאילו מלא בנות גילי. והרבה מהן גם אומרות לי שחלק התחילו לצפות מאז שעברתי לגור עם ניקיטה, וחלק התחילו לצפות ממש כשהיו ילדות. שזה וואו. אני לחוצונת. מעניין איך יהיה. חייבת לשירותים. טוב, הפעלתי מצלמה, ועוד שנייה אנחנו הולכים להתחיל. אני ממש מתרגשת לפגוש פה את כולכם ולהתחיל את המסע שלנו ביחד. בנינו הפעם את נבחרת החלומות של היוצרות, וגם חשוב לנו לתת לכם ערך ולשמוע אתכם. היי! אז קוראים לי מיכל מצוב, ונעים להכיר את כולכם. אני חייבת להגיד שאני נורא מתרגשת, כי אני לדעתי מכירה את כולכם כאן. אני חושבת שכולכם כאן, כולכן תותחיות, וכל הכבוד לכולנו. טוב, השיעור הראשון נגמר. אני כתבתי במחברת את מה שאמרו. כמו שאתם רואים, יש לי כתב מזעזע. הוולוג הזה יצא ממש יום בחיי יוטיוברית. אני ממש אוהבת להראות לכם את המאחורי הקלעים של יוצרי תוכן. וזה מזכיר לי, אמרתי לכם בוולוג הקודם של האנבוקסינג של האייפון. אם לא ראיתם, אני אשים לכם קישור. אז סיפרתי לכם שאחת הסיבות שרציתי אייפון זה כי יש שם אפליקציות שיש רק באייפון ואין בסוג פלאפון אחר, כאילו יש את זה רק לאפל, ואלו אפליקציות ממש טובות ליוצרי תוכן. לגלות לכם על האפליקציות האלה, כי אני יודעת שגם הרבה מכם רוצים להיות יוצרי תוכן, וגם יש כאלה מכם שאתם כבר יוצרי תוכן, למה לא? כאילו בואו נעזור אחד לשני. אני עכשיו אעשה לכם חושפת את הסודות שלכם, או יותר נכון של יוצרי התוכן, מה שהם לא מגלים לכם. איך אני אוהבת את הפינה החמודה הזאת? תמיד שאני יושבת כזה לדבר, אני פה. שמתם לב? אם יש לכם אייפון, אני לגמרי ממליצה לכם על האפליקציות האלה. האפליקציה הראשונה קוראים לה In Place. אז זאת בעצם אפליקציה שעובדת על שיתופי פעולה עם משפיענים שיש להם מ-10,000 עוקבים ומעלה. עכשיו, מה שמגניב באפליקציה הזאת זה שהכל קורה באופן אוטומטי, וזה בעצם מזהה כשהמשפיענים עוברים ליד בית העסק. ואז באותו רגע, המשפיען שהוריד את האפליקציה, אז הוא מקבל התראה בפלאפון, וזה כאילו נותן להם הצעה לשיתוף פעולה עם אותו בית עסק. זאת הזדמנות מעולה להתחיל לעבוד עם לקוחות ולעשות שיתופי פעולה, כי ככה מתחילים. אתם בוחרים עם מה אתם רוצים לעבוד ועם מה לא. נגיד היום שהייתי בקניון, אז פעם ראשונה שהשתמשתי באפליקציה, ככה שאני יודעת שזה עובד טוב, קיבלתי התראה של כל מיני הצעות מכל מיני בתי עסקים. אז הייתה הצעה אחת שהציעו לי שממש רציתי לשתף איתה פעולה, שזה צומת ספרים. כמו שאתם יודעים, כבר אמרתי לכם שאני מחפשת ספרים שנותנים השראה, מוטיבציה. אגב, השטאפים הם בסטורי, באינסטגרם, לא כאן ביוטיוב. זה הספר שלקחתי, ממש חיפשתי משהו כזה, במיוחד, כמו שאתם יודעים, בתקופה הזאת אני ממש צריכה משהו שיגרום לי להאמין בעצמי ושיחזק אותי ושיעלה לי את הביטחון שעבד קצת. זה ספר אימון של NLP. זה ספר שהוא גם חוברת. וואי, הפרקים כאן קנו אותי. איך ליצור את החיים שאת רוצה, איך להיפטר מעצלנות ודחיינות, ואיך להתגבר על פחדים וחרדות, איך להימנע ממחשבות שליליות, איך להפחית את הכעסים שלי, איך לנוע לעתיד, איך לקבל החלטות. יש גם כזה כל מיני בחן את עצמך שאני צריכה לסמן. כל ההתנהלות של זה ממש פשוטה וכלילה, וכמו שאתם רואים עובד בכל הארץ, ואני ככה יכולה לפתוח לעצמי דלת ולעבוד עם חברות שאני אוהבת, לסרב לכאלה שאני לא אוהבת. תחשבו איזה שנייה, מבחינה שיווקית זה טוב לעסקים להשתמש בזה, כי זה מאוד נוח להם ככה לשתף פעולה עם יוצא
היוצר תוכן שהם יגיעו אליהם. זה ככה מביא להם פרסום יותר איכותי, כי היוצר תוכן כשהוא בא לעסק, אז הוא בא בווייב באמת של להרים לו. במיוחד אחרי הקורונה, כולנו יודעים שצריך לתמוך בעסקים הישראלים, וזה יוצא ככה משתלם לשני הצדדים. כן, אז זאת האפליקציה הראשונה שמלא יוצרי תוכן המליצו לי עליה. חברים יקרים, האפליקציה הבאה היא אפליקציה של בחורה נדירה. מעבר לזה, היא גם חברה מאוד טובה שלי. היא ממש לאחרונה עשתה השקה לזה. לירז רוקסי אהובתי הוציאה אפליקציה שהיא עבדה עליה כל כך הרבה זמן, כאילו היא ממש שיתפה אותי בתהליך שלה. וואי, זה נראה נדיר. תקשיבי, אני גאה בך בטירוף. לירז, אם את רואה את זה? כמו שאתם יודעים, לירז היא יוטיוברית והיא גרה בלוס אנג'לס, אבל היא כן באה לישראל ויש לי ולוגים איתה, אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע. אז זאת האפליקציה שלה, קוראים לה Feed Goals, וזה בעצם אפליקציה שמעצבים בתמונות, וגם אפשר וידאו. אפליקציה ממש קלה לשימוש, לחצתי על המצלמה, וואה, מה קורה? אני יכולה פשוט לצלם ישירות מהמצלמה של האפליקציה, וכשלוחצים על הכפתור הזה, אז יש כאן בעצם כל מיני פילטרים, יפים כאלה שמשנים צבעים, זה לא עכשיו משנה את הפנים, זה לא מגדיל את השפתיים, אז אני יכולה נגיד את הפילטר הזה, או הזה, אתם רואים, יש כאן באמת כל מיני, זה מהמם. וגם, זה, כרגע האפליקציה זה רק לכאלה שיש להם אייפון. בעתיד היא אמרה שהיא גם תעשה לאנדרואיד. ככה אפשר באמת ליצור פיד עם פילטר קבוע, עם צבעים קבועים. זה בעיקר יכול לעזור לכאלה שרוצים להיות בלוגרים או בלוגריות. ואפשר גם לערוך את זה. כאן יש אדיט. אתם יכולים לשנות את האפקט. אתם יכולים לשנות את האקספוז'ר. כאילו, ממש אתם יכולים לעצב את התמונות איך שאתם רוצים. זה מה שצילמתי את ניקיטה. זה עם אחד הפילטרים. אז אם אתם רוצים לקחת את האינסטגרם שלכם לרמה קצת יותר רצינית, זה ממש להיות בלוגרית לייפסטייל, אני לגמרי ממליצה לכם. מיכל חפירות בעם. תגידו לי אם זה באמת מעניין אתכם כשאני ממליצה לכם על כל מיני אפליקציות או דברים שקשורים ליצירת תוכן. אפליקציה האחרונה שטל כהן ממש המליצה לי להוריד אותה, וגם ראיתי שמלא אינסטגרמריות כל הזמן חופרות עליה, קוראים לה לנס באדי. היא גם מתאימה לכולם, אבל אם אתם יוצרי תוכן, אתם מכירים את הרגעים האלה שאתם צריכים שמישהו יצלם אתכם, לא תמונה אחת ולא שתיים, אלא מיליון תמונות, ולא נעים לכם פשוט לבקש ממישהו ברחוב, או שלא נעים לכם עכשיו לטרטר את אחד החברים שלכם. אגב, גם את זה יש רק באייפון. אני אמליץ לכם פעם הבאה על דברים שיש גם בגלקסי. אז יש לי כאן אפשרות לשים טיימר, יש גם כמה תמונות אני רוצה שזה יצלם אותי. אפשר לבחור 3, 5, 10, 25, 50, 100, בלי סוף. אני אישית יספיק לי הגג 10 וזהו, למרות שגם זה הרבה. אז אני אשים את המצלמה כאן, ונגיד בא לי להצטלם על הרקע הזה, ואני מתחילה, כמו שאתם רואים זה כבר מתחיל לצלם אותי, ואני לא צריכה לגעת אפילו במסך. יא, זה סיים. ואז אני פשוט יכולה לבחור איזה תמונה הכי אהבתי. הנה חלק מהתמונות המוזרות שצילמתי. לא צריך אף אחד שיצלם אתכם. אז אלו ממש הטופ 3 שלי, שבעיניי ממש מומלצות. אני אשים לכם קישורים בתיבת מידע של האפליקציות. וואי. לא! הסוללה של המצלמה מעבבת לי באדום. זה עומד להיגמר.